אהלן, אהובים, אני מקווה ששלומכם טוב, שאתם ככה מקפידים לתת לעצמכם בשגרה הכל כך מתוחה הזאת, דברים שתומכים בכם, שמאזנים אתכם, שמחברים אתכם למשאבים שלכם, ושהמצב הנפשי שלכם נעשה יותר מרווח מיום ליום, יותר מאוזן מיום ליום. אני רוצה לתת לכם בסרטון הזה כלי שמאוד תומך אותי בתקופה הנוכחית. הוא נקרא להעביר משקל מהקושי לרצון. הוא בעצם בא לאפשר לנו להעביר משקל מלשקוע אל תוך הקושי שלנו, אל עבר מה אני באמת רוצה כרגע, מה הרצון שלי. כי בתקופה הזאת אנחנו מתמודדים עם הרבה מאוד קשיים בהרבה מאוד גזרות, ואם אנחנו לא מיומנים בהעברת משקל, אז אפשר למצוא את עצמנו פשוט שוקעים אל תוך קושי, בין אם הקושי הזה הוא קושי להכיל את הרגשות הקשים שלנו, או קושי להתמודד עם הכאב, או קושי שקשור בדברים שאנחנו עוברים במסגרת המשפחתית שלנו, בחיים האישיים שלנו, בתוך כל המצב הזה, או קושי שקשור לכאב שלנו על העבדות, על החטופים, על המצב באופן כללי. אז אנחנו רוצים ללמוד איך להעביר משקל מהקושי לרצון, ובואו נבין איך עושים את זה. יש לנו 3 שלבים בכלי הזה. אז בשלב הראשון אני צריכה קודם כל לזהות שנכנסתי לקושי, שהתערבבתי איתו. איך אני אדע שאני בקושי? זה פשוט לזהות. הסממנים הרגשיים יעידו על זה, המצב הפנימי שלי, הרגשי שלי, כבר יספר לי שנפלתי אל תוך בור של קושי, שככה שקעתי בתוך הקושי. אני אזהה את זה דרך זה שאני אהפוך להיות מוטרדת, נסערת, שפתאום ירד לי מצב הרוח, שאני אעשה חסרת סבלנות, שלא יהיה לי כוח לשום דבר, שאני אהיה קצרה, שאני אהיה בסערת רגשות. אז בשלב הזה אנחנו מזהים שהתערבבנו עם הקושי שלנו, ששקענו על תוך הקושי, דרך סממנים שקשורים ברגשות שלנו, במצב הרגשי, במצב הפנימי שלנו. אז שלב ראשון, זיהיתי שנכנסתי לקושי ששקעתי בו, ואני עוצרת. השלב השני זה לתת לעצמי אמפתיה על הקושי שלי. לתת לעצמי אמפתיה זה פשוט להבין את עצמי איפה שאני נמצאת, לא משנה איפה אני נמצאת ומה אני מסוגלת או לא מסוגלת במצב הזה, זה פשוט להבין את עצמי. להגיד לעצמי, אני מבינה אותך, זה באמת קשה. להגיד לעצמי, זה בסדר שאתה מרגיש ככה, זה באמת מפחיד, זה באמת מתסכל. מה שקשה לך איתו זה באמת קשה. זה רגע להיות אמא אוהבת כלפי עצמי, זה להיות אבא תומך כלפי עצמי, ולתת לעצמי אמפתיה, הבנה, חיבוק, בדיוק כמו שהיינו רוצים לקבל ממישהו באותם רגעים. השלב השלישי, אחרי שזיהיתי שהתערבבתי עם הקושי ונתתי לעצמי אמפתיה לזה שהתערבבתי עם הקושי, זה לשאול את עצמי, אוקיי, אז זה המצב. אז מה היית רוצה שיהיה עכשיו? ובשאלה הזאת לנסות להבין מה אני צריכה עכשיו, לנסות להבין מה הצורך שלי כרגע. אבל מה הצורך שלי מבפנים? מה הייתי רוצה שישתנה בפנימיות שלי עכשיו? כי ברגע שמשתנה משהו מבפנים, אז כל המציאות שלי מגיבה ומתארגנת בהתאם למה ששיניתי מבפנים. אני יכולה לתת לכם דוגמה שביום הראשון של המלחמה, ביום שבת, אז ככה, אני גרה במושב שהוא בקרבת העוטף, זה לא העוטף, אבל זה באזור, והייתי לבד בבית, והיו אזעקות, והיו בומים, והתראה להישאר בבתים ולא לצאת, והתמודדתי עם הרבה פחד. ומתישהו לקראת הערב ידעתי שאני רוצה לצאת משם, אבל ממש פחדתי מלצאת לכבישים, לנסוע, פחדתי שתהיה אזעקה בדרך, ואז השתמשתי בכלי הזה, שקודם כל זיהיתי שכרגע אני בקושי, אני מרגישה פחד, שמאוד התערבבתי עם הפחד שלי, שהוא משפיע על כל היכולת שלי לקבל החלטות, זיהיתי את זה ועצרתי, נתתי לעצמי אמפתיה, זה השלב השני, על זה שאני מרגישה עכשיו המון פחד, על זה שאני ממש מרגישה המון קושי,
והבנתי את עצמי, אמרתי לעצמי, זה ממש טבעי שאת מרגישה ככה. ועברתי לשלב השלישי, שאלתי את עצמי, אוקיי, אז זה המצב. את בפחד, את בקושי, את מאוד מעורבבת עם הקושי שלך, אני מבינה אותך, ועכשיו, מה את רוצה? וזיהיתי שמה שאני באמת רוצה זה שיהיה לי אומץ, ושיהיה לי קור רוח, שאני אהיה מסוגלת לצאת ולא לפחד שיתפסו אותי אזעקות, ולא לחשוב על דברים שליליים, וביקשתי את האומץ הזה. ואיך שביקשתי, המציאות כבר הגיבה, ומישהו כתב בסטרים, בוואטסאפ שלנו של המושב, שיש איזה חייל שצריך הקפצה ליחידה שלו של המילואים, ופתאום התמלאתי באומץ, אמרתי, אוקיי, חייל שייסע איתי באוטו, אני מוגנת, אני בטוחה, אוקיי, הרסתי תיק ויצאתי מהבית. אז זה דוגמה אחת. דוגמה אחרת זה שעשיתי, היה לנו מעבר מלהתארח אצל משפחה בצפון, אל עבר מקום אחר שאנחנו מתארחים בו כרגע בדרום. והיה לי איזשהו רגע בתוך המעבר הזה, מלהיות שבוע באיזשהו מקום, לנוע למקום אחר, ושהיה לי פשוט קשה כל המעבר הזה, כל הסיטואציה הזאת של להיות מחוץ לבית, והיה לי איזה רגע של אוף ושל תסכול מאוד גדול, ושוב הפעלתי את הכלי הזה, זיהיתי שאני בתסכול מאוד גדול, שהתערבבתי עם מה שקשה לי, נתתי לעצמי אמפתיה, אמרתי לעצמי, זה ממש ממש בסדר, איך שאת מרגישה, אני מבינה אותך, זה באמת קשה. בנוסף על כל מה שקשה כרגע במדינה, יש לך את הקושי האישי שלך, וזה קשה, וזה בסדר, וזה מובן. והדבר השלישי, שאלתי את עצמי, אוקיי, ומה את צריכה עכשיו? ומה שזיהיתי זה שאני פשוט צריכה הכלה רגשית. אני צריכה להרחיב את היכולת שלי, שתתרחב לי היכולת להכיל את כל הרגשות שמתקיימים בי עכשיו, את הרגשות הלא פשוטים, וביקשתי את זה, רציתי את זה. ואיך שאמרתי, אוקיי, זה מה שאני רוצה, באמת הרגשתי שזה מה שמתחיל לקרות. זה קרה בהדרגה בערב הזה, אבל מאז זה הלך והתרחב, והיכולת שלי להכיל את הרגשות שלי הלכה והתפתחה, ככל שאמרתי, אוקיי, וזה מה שאני רוצה. אז אלו היו דוגמאות של איך אני השתמשתי בכלי הזה בימים האחרונים, ואני מסכמת את השלבים שלו. בשלב הראשון, לזהות שהתערבבנו עם הקושי שלנו. בשלב השני, לתת לעצמנו מלא אמפתיה והבנה עצמית וקבלה עצמית לאיפה שאנחנו נמצאים ולקושי שזה מעורר בנו. והשלב השלישי, לשאול את עצמי מה אני באמת רוצה עכשיו, ופשוט להגיד את זה. עצם זה שאני אומרת את זה, כבר מתחילה לקרות פעולת שרשרת של תגובות גם בתוך הפנימיות שלי וגם בתוך המציאות שלי, שתתחיל לקדם אותי לכיוון מה שאני רוצה. כמובן, ממש משמעותי שאחרי שאמרתי מה אני רוצה, לנסות להתאים את המחשבות שלי, את הדרך שבה אני מתנהלת מבפנים, את הבחירות שלי, לכיוון מה שאמרתי שאני רוצה. זאת אומרת, אם אמרתי שאני רוצה הכלה רגשית, אז ממש משמעותי לא ללכת עכשיו לכל מיני התנהגויות שהן ההפך מהכלה רגשית. אז לעשות את ההשתדלות הזאת. אבל אני יכולה להגיד לכם שגם בלי לעשות את ההשתדלות הזאת, עצם זה שאנחנו אומרים, זה מה שאני רוצה, זה מה שאני רוצה עכשיו, מתחיל לקדם את הדבר הזה שאנחנו רוצים לעברנו. אז אני מזמינה אתכם להתנסות בכלי הזה, ואני שולחת לכל אחד ואחת מכם המון המון תמיכה וכוחות, ואנחנו נתראה פה בהמשך עם כלים נוספים, תרגולים נוספים. ביי בינתיים.